בכל שנייה מעלים מיליוני משתמשים ברחבי העולם 600 תמונות חדשות לאפליקציית האינסטגרם בטלפונים החכמים, אפליקציה שנקנתה החודש על ידי פייסבוק $1 מיליארד. אז מי הם הטיפוסים האלה שמתעדים את עצמם באובססיביות? ולמה כל כך דחוף להם, שלא לומר לנו, לחשוף כל רגע מחיינו? יונתן פיחוטקה על תהילת האינסטנט של אומנות בלחיצת כפתור. בטח. היית באמצע רגע, כעסת על משהו, מה כעסת? לא, דיברנו על גנבות שלו. על גנבות, אז הנה, את רואה? רואים שאת כועסת בתמונה? כן, אבל זה לא שלנו. אבל את כועסת, זה הרגע, נכון? עידו סמיוני הוא אחד מ-50 מיליון המשתמשים באינסטגרם ברחבי העולם. קהילה הולכת וגדלה, שהפכה את התיעוד האובססיבי של סביבתם לטבע שני. מה קורה אחות של צמרת? צלם אותך לאינסטגרם. למי שעוד לא התמכר, מדובר באפליקציה המאפשרת למשתמש לצלם תמונות, לסגנן אותן במגוון פילטרים, ולהפיץ את היצירה למשתמשים האחרים דרך הטלפון הנייד. מילי גרינר ועד ברק אובמה, ליבה רפאלי ועד שמעון פרס, כולם כבר הבינו שאם אתה לא שם, אתה לא קיים. ומי שעדיין פיקפק בסיפור ההצלחה הזה, קיבל החודש את חותמת ההכשר הרשמית. חברת הסטארט-אפ הקטנה הזו, שמונה בסך הכל 13 עובדים, נרכשה על ידי פייסבוק בסכום אגדי של $1 מיליארד. יש לו ב-12 דקות, 225 לייקים, 11 קומנטים. אז מה הרוויחו מפתחי האפליקציה כבר ברור. עכשיו נותר רק לבדוק מה בדיוק גורם למיליוני המשתמשים להתמכר לקהילה הזאת. ועם מי כדאי יותר להתחיל? בלי ספק עם מי שכבר זכה לכינוי מלך האינסטגרם הישראלי. 25,000 איש מחכים ורוצים לראות את התמונות שלי, שזה דבר מדהים. מה שקורה באינסטגרם זה שכל אחד יכול להיות צלם. אתה יכול עכשיו לצלם משהו, עם טיפה תוכנות עריכה, אתה הופך את התמונה הזאת למשהו מדהים. אינסטגרם זה אומנות. אינסטגרם וכל, אתה יודע, כל העריכת תמונות, אייפונוגרפי, זה נקרא. אומנות או לא, עוד נחזור לזה, אבל קודם איז'ו צריך לדגמן עוד תמונה עדכנית לקהל המעריצים. מה קורה? גם השף העולה עומר מילר נדבק בחיידק. קראנו דרך האינסטגרם. עומר התחיל לעלות שם תמונות, נראה לי שאני אפילו הייתי הראשון שהתחיל. כאילו אני התחלתי לעקוב אחריך לפני שאתה אחרי. כן, כנראה. וגם אחרי איז'ו. ברור. במקרה של מילר מדובר בעיקר באומנות הקידום העצמי. יש לי 2 מסעדות למלא כל פעם, וזה עוזר לי. זה עוזר לי שהם באים למסעדה. הרבה אנשים באים למסעדה ואומרים, רגע, אנחנו רוצים את המנה שהעלית. כלי שיווקי נטו. במקרה שלי, אולי אני השף הכי קיצוני בעניין הזה, זה ממש דרך חיים. אני קם בבוקר, אני מעלה תמונה, וזה לאו דווקא תמונה של אוכל. זה יכול להיות תמונה שבאמת של ספר שכתבתי, או תמונה של החתול שלי. אני מנסה שאלבום תמונות שם משקף את החיים שלי. זה שאני מצלם את המסך עם SMS מאמא שלי, לא עוזר לי שום דבר למסעדה. אף אחד לא בא בגלל זה למסעדה. אבל אנשים מרגישים קרבה יותר אליי. כי אני משתף אותם, אותנטיות, אתה יודע, בעולם כזה האותנטיות מאוד מאוד קריטית. כשזה מגיע לאותנטיות, מה יותר אותנטי מפועם הלב שבור בחסות הסמארטפון? יש כובד בלתי ניתן לנסיעה בידיעה שהלב שלך פועם עבור מישהו שזה מכבר חדלת בעבורו. יש משהו אף קשה יותר בידיעה שגם את כבר מזמן שכחת מישהו שליבו פעם בעבורך. שלא כמו השף המשווק מילר, אלינור שריקי התחברה למפעל התמונות הנייד הזה כי הייתה זקוקה לתמיכה אחרי פרידה מבן זוג. זה סוג של תרפיה, של פורקן, של תמיכה קבוצתית. אני לפעמים מעלה תמונות או טקסטים ואני מרגישה כאילו אני מדברת לחבר הכי טוב שלי ואני פשוט שוכחת מהעובדה שמעל 1,000 אנשים כאילו קוראים את זה ורואים את זה. התמונה הזאת נקראת No Guts. אנשים כתבו לי דרבלה, קריגבי וזה, אל תעשי שטויות.
כאילו, רק אח שלי כותב לי, זה לא גבוה, בסוף תשברי רגל, תתבאסי, ובאמת תרצי להתאבד. אני עושה פרובוקציות, אני בודקת גבולות, אני מותחת אותם. יש בזה משהו שנורא מושך אותי ומסקרן אותי. מחוץ לסביבה הווירטואלית, יש עדיין כמה חברים אמיתיים שעוזרים לה להגדיר את הגבולות האלה. אין כמו לראות פורנוגרפיה של חתולים, אוי נו. וכל מיני דברים כאלה. אני חושבת שזה תלוי אחרי מי אתה עוקב, לא? רוב האנשים משתמשים ב4 קלישאות מאוד מאוד שחוקות של קצת קשת בענן, קצת חתולים, קצת סנדוויץ' וקוראים לזה אומנות נשגבת. כן, הטריק הכי גדול של האפליקציה הזאת הוא אולי הכלילות שבה המשתמשים יכולים להרגיש אומנים לרגע. מצלמים בשנייה, בוחרים עיצוב, יש לנו יצירת אומנות. אני למשל, כרגע, החיים שלי סופר עמוסים, אין לי זמן להתעסק עם הדברים שלי, לא עם השירה שלי, לא עם המוזיקה שלי ולא עם כלום. ההזדמנות היחידה שיש לי אשכרה לעשות משהו אומנותי זה באינסטגרם. זה אחד הצילומים היותר מורכבים. יש צורך לייצר איזושהי סינכרוניזציה בין 4 מקורות אור, כדי שהצילום לא יצא שרוף מדי, כהה מדי וכו'. באינסטגרם היה לך יותר קל. אתה לא מצלם באינסטגרם. כבר יותר מ-30 שנה מתעד מיכה קירשנר את ההוויה הישראלית ועוקב אחר השינויים בתחום הצילום. מהחידוש הנוכחי, קשה לומר שהוא מתרגש. העובדה שיש לך סט של פילטרים, ויש לך יכולת תעבורה דרך הטוויטר או דרך הפייסבוק, לא הופך אותך לאמן. הרבה צלמים יכולים, ואני מסכים איתם, כאלה שלמדו צילום, שהתווכחו איתי ויגידו לי, תקשיב, אנחנו למדנו איך לעשות פריים, ואנחנו למדנו איך לעבד תמונות, פוטושופ, מסכים איתם לגמרי, אבל זו האמנות שלי. אבל לאחר שראית תוצר ראשון, שני, 1,000, 2,000, מיליון, אתה יודע מה? אני נורא אוהב סטייק פילה. אחרי הרביעי בא לי להקיא. הוא מצלם ממש תמונות, עורך אותם, עושה את כל הפילטרים שצריך, יש לו עין טובה, ואז זה נהיה פה ממש משהו שהוא אומנות. אז מה עשיתי? שמתי עוד פילטר אדמדם, יישנתי את התמונה, שיגרתי אליך. וואו, נוצרה ארומה של נוסטלגיה מסביב לה. בסדר. קירשנר מפקפק אולי בערך האומנותי של תמונות האינסטנט האלה, אבל יש מי שכבר ממהרים לתת להן חיי נצח. ככה אתה זוכר זה נראה באייפון, בצבעים? כן, מאוד כן, נורא. בסטודיו של ריה בן דוד, שהשיק השבוע תערוכת צילומים על תורת האינסטגרם, מציעים לאומני הרגע שירות הדפסת תמונות כמו פעם. כאן אנחנו עושים את ההדפסות עצמה, כאילו אתה רוצה קצת לחזור להרגשה הזאת של הנייר, של ההדפסה, של להסתכל בתמונות ולא רק לדפדף בהן. איפה באמת נגמר צילום חובבני ומתחיל צילום מקצועי? אצלך בראש. אתה מעלה תמונה ומשגר אותה לאוויר. תהיה טוב, תהיה מוכשר, תהיה טוב, תהיה שנון, תהיה מצחיק, תהיה אינטליגנטי, יעקבו אחריך. תהיה משעמם ותעלה תמונה שלך מהאלבום בתאילנד, אז אף אחד לא יעקוב אחריך. זה לא מעניין. מעניין או לא, כל עוד הרשתות החברתיות ימשיכו לתווך בין יצר המציצנות לתאוות החשיפה, התהילה נמצאת במרחק נגיעה. עומר יקדם את המסעדה האופנתית שלו, עידו יתעופף לניו יורק לטובת מיזם צילום, ואלינור תנסה לאחות את הלב השבור. לפחות עד האפליקציה הבאה. בעיקר קהל אחד של השני, ומספקים איזה צורך פסיכולוגי נסתר שבטח כמה פסיכולוגים עוד ידברו עליו כמה שנים. אתה יודע, אני כל עוד אני אמשיך לעשות את מה שאני אוהב וכל עוד אני נהנה מזה, שמיים הם הגבול, לא רואה את עצמי מפסיק. אין סוף לפריימים, תסתכל מסביב. במהלך שידור הכתבה נוספו עוד 32,000 תמונות לאפליקציה, אגב 5 מהן של אנשי המערכת שלנו, 1 של הבמאי. באמנות אין דבר כזה שאין דבר כזה.